כן, למי שהיה זריז בסוף השבוע, הצליח במכשירי אנדרואיד להוריד אפליקציה חדשה, אפליקציה של ארגון חמאס, לא אושרה במכשירי האייפון, ואוסרה לאחר פחות מיממה גם מחנות האפליקציות של גוגל. אנחנו רוצים לדבר בנושא הזה איתך, דוקטור טל פאבל, מומחה לאיומי אינטרנט וסייבר, המכללה האקדמית כנרת, שלום. ערב טוב לך ולמאזינים. אתה הספקת להציץ באפליקציה לפני שהיא נעלמה לנו? תשמע, זה היה מאוד מאוד מהיר. אני, בשעות הצהריים של אתמול היו דיווחים על כך שיש את האפליקציה החדשה הזאת. הטוויט הרשמי של החמאס מהחשבון שלו בערבית הוא מהשעה אתמול 3:15 על הדבר הזה. היו דיווחים על כך שבאמת יש את האפליקציה כזאת גם בתקשורת, חלק מהתקשורת הישראלית. כעבור מספר שעות, לפחות לפי הדיווחים, ככל הנראה אתמול בערב כבר האפליקציה הזאת הוסרה מחנות האפליקציות של גוגל. חשוב לציין שאפל מלכתחילה לא אישרה להעלות את הדבר הזה, וחמאס בטוויטר שלו ציין מפורשות, זה הקישור לאפליקציה שלנו בגוגל, אפל סרבו להעלות את האפליקציה שלנו. זה פעם ראשונה שארגון שאנחנו רואים אותו מכאן כארגון טרור מנסה לעשות אפליקציה כזו, שזה מה שכבר ראינו בעבר? ממש לא. עכשיו, כדי לשים את הדברים במסגרת, אנחנו מדברים על אפליקציה שהייתה אמורה להיות, או הייתה אפליקציה של חדשות, שמדברת על הארגון, פעילותו, היסטוריה וכדומה. אישית אני יודע לפחות על שני אירועים בעבר, שני ארגונים בעבר. חיזבאללה ניסה לפחות 3 פעמים ליצור אפליקציות חדשותיות שכאלה, פעמיים בשנת 2012, פעם אחת בשנת 2014. בשלושת המקרים הליגה נגד השמצה הצליכה להביא להסרת האפליקציה הזאת, גם כאן מהחנות של גוגל. כלומר, זה בעצם אולי ההבדל בין אפליקציה לבין אתר, כי בסוף כל אחד מהארגונים האלה יש אתרים או אתר או מספר אתרים שהם שולטים בהם, ואף אחד כאן לא משמש כזה שוטר שאומר להשאיר, להוריד, וכאן בסוף יש מישהו שמסתכל ומפקח וקשוב לקולות אחרים שקוראים להסיר. ללא ספק, ללא ספק, כי אנחנו רואים היטב את הנעשה באתרים וגם הרשתות החברתיות עצמן. מה המטרה של הפעילות הזאת, תיקרם ב-2-3 דקות שנותרו לנו, על הפעילות בכלל של ארגונים, גם דאש עושים בזה שימוש רחב במדיות החדשות, זה בעיקר לצורך גיוס דעת קהל, גיוס תומכים חדשים כדי שיבואו וישתתפו במאבק שלהם? ככלל, ארגון טרור באשר הוא משתמש ברשתות החברתיות ובמדיום האינטרנטי, אני טוען לכל מחזור החיים של פעילות טרור, החל מבאמת להעביר את המסר, לגייס תומכים, פעילים, מועדים, כספים, ובסופו של דבר אפילו לתעד, בעיקר ביוטיוב, את פעולת הטרור עצמה. כלומר, יש לנו מעגל שלם של פעילות טרור שניתן לבצע כמעט את כל שלביה באמצעות האינטרנט. אנחנו רואים את הפעילות של החיזבאללה, חמאס, המדינה האסלאמית, פעילות מאוד מאוד ענפה ברשתות החברתיות השונות, סרטונים. אנחנו די להזכיר שבאמת במבצע צוק איתן לחמאס היו חשבונות גם לזרוע הצבאית, גם לזרוע המדינית, מה שנקרא, היו 3 חשבונות שונים, אחד בעברית, אנגלית וערבית. כלומר, שמים דגש רב מאוד על הנוכחות האינטרנטית, באמת, כמו שציינת, להעביר את המסר בשפות השונות, ויודעים היטב איך להשתמש בזה. במחקר שאתם יודעים היום בכלים של ניטור, בפייסבוק ובטוויטר, יודעים להגיד כמה שיתופים וכמה מעקבים יש אחרי הדברים האלה? זה דברים שהם פופולריים, שמצליחים להביא את התוצאה מפנותם? בהחלט, ואנחנו רואים גם את התגובות המהירות. כלומר, במקרה הזה ראינו את התגובה המהירה של גוגל. בעבר, לפני מספר חודשים, היה איזשהו ניסיון נוסף של החמאס ליצור תקשורת מקוונת עם התומכים ובכלל עם אנשים. היה להם איזשהו קמפיין שנקרא Ask חמאס. בואו תשאלו אותנו שאלות, והיו באמת אנשים שניתן היה לפנות אליהם. הקמפיין הזה ירד מהר מאוד, כיוון שבדיוק כמו שאמרת, זה זכה לתגובות וזה זכה
שיתופים, וזה זכה למענה של ישראלים, ומענה לאיזשהו גל נגדי, שבאמת הציף אותם בכל מיני שאלות, וכל מיני מידעים, וכל מיני עובדות, שגרם לחמאס להסיר מהר מאוד את הקמפיין הזה, ככל הנראה הרבה לפני שהוא חשב לעשות. פחות או יותר שאלה האחרונה, בתחום שלך, אבל יכול להיות שיש כאן יתרון, לנו במקרה הזה, למי שבודק ארגוני המודיעין, ביכולת לעקוב אחרי הארגונים, השימוש הרחב שלהם ברשתות? ללא צל שספק, המידע שקיים הוא על פניו מידע שקיים על פני השטח, ולא בהכרח מידע אולי בעל ערכיות מודיעינית מבצעית מהמעלה הראשונה, אבל תומכים ושותפים ומתגייסים. אבל לא תפיש לספק, יש כאן מידע רב מאוד שאפשר בכלל, לא רק מידע מודיעיני. אז בנקודה הזאת אנחנו נסיים, דוקטור פאבל, כי זמננו באמת תם, אז נודה לך תודה, ואנחנו נודה גם למפיקה הראשית שיר מאיר, למפיקה מיקה נחטיילר, לטכנאי בן קטן.